אנחנו עוד פעם, ממשחק למשחק, הקצב הוא מטורף, הייתה לנו התאוששות אתמול, היום נכנסנו לעניינים קצת, התכוננו לבאר שבע, טוב, אני מאוד מקווה שהחבר'ה יעבור מפוקסים ונעשה את העבודה שלנו ונעלה שלב. מומנטומים צריך לשמור עליהם חזק בכדורגל ולעשות את הדברים פשוט וטוב, אנחנו רוצים להמשיך את המומנטום כמה שיותר, ואני מאוד מקווה שנעשה את זה מחר. לנצח מחר את המשחק ולהתקדם הלאה. אנחנו לא חושבים רחוק מדי. תחושות טובות, תכוננו טוב למשחק הזה. אנחנו עובדים קשה, מתאמנים, ובאים לעשות הכל כדי לעלות שלב. נכון, עם קבוצה טובה, לא עם משחק קל. מרגישים טוב, אנחנו במומנטום טוב מצוין, ואנחנו נותנים הרבה גולים. אנחנו מתאמנים גם, אנחנו עובדים קשה. אנחנו לא מזלזלים באף יריב, אנחנו באים, עובדים, נותנים את 100%, ורק לעלות שלב. זהו.